might have a signature, what the reaction might or may not be like. And I just don't want to see any more of this. So I'm not going to say we support this or we support that. The key thing is that we find a way to de-escalate the conflict. טוב, את רוצה ששאלת מני קריין? שאלת מני קריין? לא. זה החולצה שלי. אה? זה החולצה שלי. אה, משהו לא עבש. אם זה הרסיס, אז תראה את זה. לא, זה לא מעטיל. זה לא מעטיל. כן, אבל זה לא מעטיל. הסתכלים מפוחדים. זה בתוך החולצה שלו, זה מעטיל. זה לא מעטיל. זה מהמוד, אבל תראה כמה... זה החולצה שלו היה. זה כן, זה כן. אבל זה לא... אני גם? לא. איפה הסמטות הרטובה? הנה. שדי? יש עוד מים.